אז היו חבר'ה שאמרו, יופי, התחילו לצלצל, שאלתי את הרב אליעזר, זכרונו לברכה. אמרתי, האם אני יכול לצלצל אם אני צריך, ולקרוא בולים, בסכום של השיחה. אז הוא אומר לי, תראה, יש בעל הבית, זה הדואר. שאל אותם, מה שהם יגידו, זהו זה, הם הקובעים. אז פניתי להם, אמרו לי, לא, אנחנו לא מסכימים. אותו דבר כאן, אתם עושים חשבונות, מה העירייה רוצה או לא רוצה. תפנו לעירייה, בצורה ברורה, תגידו. האם אתם מוכנים שאני אחנוך לו ותסמכו שאני לא אשלם כדי שתקנוס אותי? תסבירו לי מה המטרה, נגדיר את זה ונשמע מה הם אומרים. למה אין את מי לשאול? יש, הם לא יודעים. לא, משהו כוח.